טוב, אז היוש לכולם, אני קורל, בת 20 מפתח תקווה, ואני מתמודדת רשמית של מיס פרוגרס ישראל 2017. טוב, אז אני בחרתי את ערך העצמה הנשית, כי לפני 5-6 שנים בערך חוויתי הפרעות אכילה. אני זוכרת שזאת הייתה תקופה מאוד מאוד קשה, תקופה של אי ודאות, שאת לא מוצאת את עצמך, שהכל מורפא לך, שהכל קשה באמת. זה פוגע בהמון המון דברים, אז זה פגע לי בלימודים ובחברויות, זה באמת הייתה תקופה מאוד מאוד קשה, אני לא מאחלת לאף בן אדם לעבור תקופה שכזאת. אני חושבת שיש לי איזושהי שליחות גם לאנשים שנכנסים להפרעות אכילה, או לאנשים שכבר בהפרעות אכילה, להראות להם את הנקודת מבט שלי, איך אני עברתי, ולעזור ולמנוע אפילו את הדבר הזה. באמת, אני חושבת שבאמת אני רוצה להוביל לשינוי גם פה בארץ וגם בעזרת השם בחול, להביא יותר מודעות וחשיבות לדבר הזה שנקרא הפרעות אכילה. אני חושבת שכל אישה באשר היא, לא משנה מה המידות שלה ולא משנה אם היא רזה יותר או מלאה יותר או גבוהה או נמוכה, לא משנה, כולנו טובות ומוצלחות ואנחנו יכולות הכי להגיע לטופ של הטופ, ובאמת לאף בן אדם לא מגיעה את הזכות להשפיע לנו על הביטחון ולערער לנו אותו. זהו, אני באמת רוצה שתעזרו לי ושאני אגיע באמת לדברים טובים גם בזכותכם, אז יאללה, תעזרו לי, תודה.